עובדות ועובדי הרצפלד היקרים, ימים קשים ומורכבים עוברים על כולנו. ללא ספק, צמד המילים הותר לפרסום הפך להיות צמד מילים קשה שמעורר בנו טלטלה. אני יודע שלא מעט עובדים ועובדות מאיתנו חוו אובדן, אם זה קרוב ואם זה קצת יותר רחוק. בצל המלחמה הארורה הזאת שנכפתה עלינו, אנחנו מסכמים את שנת 2023. במהלך השנה הזאת, מעבר להרבה דברים שעשינו אותם, במהלך המלחמה העברנו חלק ממחלקות הרצפלד לקפלן, כחלק מההבטחה שלנו לשמור על בטיחותם של המטפלים והמטופלים שלנו. המעבר משגרה לחירום הזה, שהתבצע תוך התגייסות מלאה של כל העובדים, מכלל הסקטורים, עבודה כתף אל כתף של כולנו, לילות כימים, אני חושב שהוכיח לכולנו את היכולת המדהימה של בית החולים, של הרצפלד, כמקום מצוין, שיודע לתת מענה מעולה, גם מקצועי וגם אנושי, לא רק בעתות שגרה, אלא גם בעתות מלחמה. לפני המלחמה, הספקנו להשיג דברים נוספים במהלך השנה הזאת. המשכנו לחזק את המשולש שאנחנו רוצים לחזק אותו, המשולש שמורכב מכוח אדם, מטכנולוגיות ותשתיות. גייסנו אנשים, נמשיך לגייס אנשים בשביל להביא את הטובים ביותר לתוך הנבחרת המצוינת שיש לנו בהרצפלד. השקענו בטכנולוגיות ונמשיך להשקיע בטכנולוגיות האלה, וגם בנושא של התשתיות, אני מקווה שעוד לא נאמרה המילה האחרונה, ונמשיך להשקיע בשביל להוביל את הרצפלד למקום הרבה יותר טוב מהמקום שנמצא בו עכשיו. נמשיך להצטיין, נמשיך להוביל, ונמשיך להיות הסמן הימני של בתי חולים המיוחדים, בתי חולים השיקומיים בארץ. אני רוצה להודות לכולכם ולאחל לכולנו שתהיה איזו שנה טובה ומוצלחת, הרבה יותר טובה מהשנה הקודמת. תודה.